ערב טוב. גם הערב נביט לאחור, לא בזעם אלא בחיוך, ונחזור לא חלילה לימי העלייה השלישית, העלייה השנייה או העלייה הראשונה, אלא לימים מוקדמים הרבה יותר, לימי הרנסנס, לימי הביניים. שכן הערב אנו פותחים בסדרת תוכניות חדשה, בערוגות החשק, שכולה מבוססת על כתביהם של משוררים וסופרים עבריים, שחיו באותה תקופה בארצות כמו ספרד, צרפת, איטליה, טורקיה, מרוקו, תימן וארץ ישראל. משוררים ידועים פחות, ואף משוררים ידועים מאוד, כמו רבי יהודה הלוי, רבי משה אבן עזרא, רבי שמואל הנגיד, רבי שלמה אבן גבירול, אנשים שעל שמם יש כיום יישובים ורחובות בכל עיר, ואף על פי כן לא היססו אז לחתום מדי פעם בכתיבת שירי חשק, סיפורים משעשעים שכמה מהם מעלים עד עצם היום הזה סומק אפילו על לחיינו. לשם כך השתמשו בסגנון השיבוצי, נטלו פסוקים, שברי פסוקים, מן התנ"ך, מן התפילה, מן התלמוד, עיוותו אותם מעט בהומור, ופרשו אותם פירוש לא כל כך אורתודוקסי. התוכנית הראשונה שלנו היום נקראת מצא אישה, מצא טוב, ועניינה ליל כלולות, או ערב כלולות, ערב שבו אפילו מחמירי הסבר מרשים לעצמם לעלות מדי פעם חיוך שובב על שפתיהם, ערב שבו בחתונות היו נוהגים לקרוא, לדקלם ולהשמיע שירי אפיריון נועזים, אפילו באוזני החתן, הקלה, האורחים והילדים. סיפור של חתן צעיר על סף חופתו ושלושת חבריו הרווקים המנסים לשכנע אותו ברגע האחרון ממש להימלט מן החופה. כיצד הם עושים זאת? בעזרת סיפורים כל אחד איום ונורא מקודמו, שכולם באו לשכנע אותו בבוגדנותן של הנשים. אנו רק מקווים שאתם תהנו מן התוכנית בעת הצפייה בה, כמו שנהננו אנו מן התוכנית בעת עשייתה. ידידינו תובל אל החופה, ואנו ידידיך הרווקים התלויים על גבך כקופת שרצים נאספנו כמנהג לשמח את לבבך לפני החתונה. כי מי יודע אם אין זו שמחתך האחרונה. אכן דודי, כרגע צחת הוועדו, אך בעוד שעה קלה תעלה לגרדו. גם אם הלילה תרווה דודים ותענוגות, מחר עם שחר תהיינה עיניך עצובות ונוגות. ואנו, שלושת רעיך, נבוא לראות כיצד בחרס תתגרד. אתה, אשר כציפור דרור היית, האומנם תשים ריחיים על צווארך ולא תתמרד? מהר, דודי, כל עוד לא הוסמו על ידיך הכבלים. קום ברח לך כצבי, כאופר האיילים. תודה, רעי, על אשר נחלצתם לעזרתי, אבל אני הולך ברצון וברגל קלה לקראת חופתי. כן.
יש נשים אשר יש לסכול אותן באבנים, אך לי קלה יפה, בצרים וקצינים. והיא גן נעול, מעיין גנים. מצא אישה, מצא טוב, יאמרו המבינים. מצא אישה, מצא לו בושת הפנים. מצא אישה, מצא אוצר, כולו פנינים. מצא אישה, מצא לו בושת הפנים. מצא אישה, מצא אוצר, כולו פנינים. כי האישה נושכת היא הצפעונים. כי האישה יפה עיני הקיונים. בגלל אישה גברים מוכים ומעונים. בגלל אישה נתאם רק יין וגפנים. כי בגללה גורש אדם מגן עדנים. כי האישה כולה נתאם האמנים. מצא אישה פניו לפתע מקרינים. מצא אישה פניו מנחת אז קורנים. כי כל אישה קדשה ובזנונים. אישה קדושה תמיד תאיר פנים. מצא אישה מצא לו אשת מדנים. היא גן חתום ומעיין גנים. מצא אישה מצא לו בושת הפנים. מצא אישה מצא אוצר כולו פנימים. כל הנשים סופן לזנונים. לא אשתי, היא תשמור לי אמונים. כך אומרים כל החתנים. הקשב ידידי לסיפור ישן וראה כי נאמנות הנשים חולפת כאשן. במדינה רחוקה, בארץ מרחק, חי לו מלך, צעיר, רווק. והיו חכמיו עומדים לפניו ומספרים בשבח הנשים לעורר בו את היצר למען יתחתן ויביא למדינה יורש עצר. לא! איך אסכים לחתונה ואין בעולם כולו אישה אחת הגונה? לא ייתכן! רבותיי החכמים, אתן לכם אורכה שבוע ימים, מצאו לי אישה הגונה ופיקחית. ולא... אישה אחת. חכמה. יפה. נאמנה. בלי כחש. ומעלה. בתולה. בעולה. בעולת בעל. גם בעולה וגם מעולה. הביא עוד תחילה את בעלה. יש לי אחות, רכה בשנים. ואבקש לה את היפה בחתנים. אך לי יש אישה. כך. ואילה, ואילה. הרוג אותה. עוד הלילה. להרוג? זה צו המלוכה. ומחר עם שחר, אחותי שלך. הנה החרב, וכעת למלאכה. איך אוכל מלכי להרוג את אשתי, והתריסר שנים איתי? תאכל מפיתי ותשתה מכוסי. אם לא תעשה כדבריי, כי אז בחרב הזאת ראשך יותז. תז. תז. ראשי יותז? תז. תז. אני כבר זז. זז.
מה זה קמת אישי? מה בידיך? כלשון. מה כבר בוקר? עוד לא הספקנו לישון. עוד לילה. באמצע הלילה יוצא לו לדוש. איזה חידוש. כמה יפה היא. וראשה כתם פז. ראשי שלי יוטז? שיוטז? מישהו בדלת. באיזה עניין? בעניין התליין. התליין? כן, ידידי, הרגת אותה. לא, מלכי, כי גדלה בקרבי אהבתה, וליבי למראה יופי הנצבט. התליין, הצוואר, קום, שחט! עצור! ידידי, חזור לביתך. אך אל תגלה דבר וחצי דבר לאשתך. צלקו! והביאו את אשתו בסתר. נראה אם תעמוד היא במבחן הכתר. מדוע זה עם שחר משנתי, אירוני? ובחותנתי לאורי, להרמל המלך גררוני. אני עוד מעלתך? מה יפה הוא כיסא המלוכה? תנוח דעתך, כי לא נרצה ברעתך. שמעתי רבות על חוכמתך. תך. וצניותך. תך. ונמשכה נפשי בחבלי תאוותך. תך. ואתה חפצתי לקחתך. תך. ומביתך. תך. ולהושיבך כאן על הכיסא, לשמאלי. תך. בשמחה רבה. אבל בעלי. הרגיע אותו. בשמחה. להרוג? כי נפשי אלייך כאיל אל אפיקי מים תהרוג. בשמחה רבה. אבל במה? ציפיתי לשאלתך זו אישה, לכן הכינותי לך חרב לתושה. הקיהו פעם על הראש ופעם על הצוואר, ולא תשמעי עוד ממנו דבר. הכן את הכיסא ואת האתרת, כי מחר עם שחר אני חוזרת. שתי כוסי? יין למיטה, יפה עשית. עוד כוסית. ראשי כבד, חי נפשי, עוד מעט יפול ראשי. אמרת ולא ידעת מה צדקת אישי. המלך אמר
שאבו להיכלו. לא. למה לא? מה זה? מה זה היה? פצע בחבורה ומכה טריה? חלום חלמת, רק חלום. חלום? איזה חלום היום? כאילו הלמו על ראשי בקרדום. הרדם משתנים, חלומות נעימים. אומנם שבור נשקי ומעוקם, אך אין לי כלי זין יותר מחוקם. המלך אמר שאבוא להיכלו. כן. לא. למה לא? עוד מעלתך. סליחה אם אפשר. צר לי להפריע לזוג מאושר. מה טוב שהקדמתי רפואה למכה ונתתי בידה חרב רכה. ואתם, חכמיי הנבונים והישישים, אם זוהי הקשרה והטובה בנשים, איך נוהגות כל השאר? לי אין כל ספק, כאשר התרווקתי, כן אתרווק. חיי גילה, לא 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 לא, חיי פנוי, רק בהלה, לא לא, טוב לפנוי והנשוי, אוי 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 אוי, ראוי לשמאל עליו חמלה, לא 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 לא, כל טוב מצוי בבית נשוי, אוי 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 אוי, אלא פנוי רק חלחלה, לא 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 לא, כל הנתלה עלי שמלה, לא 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 לא, טוב לא נתלה על אצלה, לא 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 לא, אוי לפנוי כי הוא ראוי, אוי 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 אוי, שיבלט ללא אורלה, לא לא, אשרי האיש החי לבד, לבד לבד, לא יתבונן עוד בבטולה, לבד לבד ישכב לבד, יאכל לבד, לבד לבד חיי נשוי חיי כלל, לא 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 לא, חיי כללה? אכן סיפורך על המלך והאישה הוא כיין ישן. ויש נשים אשר לא תוכלנה לעמוד במבחן. בת כפר פשוטה זו שהובאה להיכל, מה פלא שראשה סבב עליה כגלגל? משום כך אמרו חכמנו כלל משובח. כבודה של האישה פנימה, בבית, במטבח. שם כבודה במקומו מונח. כי ביותה במטבח תרודה כל העת, אין לי בה נתון להרהורים של חטא. האומנם, הקשב איפה לסיפור על אישה אשר לא יצא מפתח ביתה, ותראה כי אין צדקת בארץ אשר לא תחטא. אמרו כי היה איש חסיד במידותיו וצדיק בדורותיו, וכל בוקר היה משכים לבית התפילה לומר שם שירי שבח ותהילה. והוא זקן ולא אישה צעירה ותמה, יפה כלבנה, ברה כחמה. ומרוב צדקתו היה בוש ונחלם, ולא נסתכל הוד יופיה מעולם. ובחזקת אשת חיל היה מחזיק אותה, אך מעולם לא ראה את ערוותה. אולי לא הייתה ניצבת שם כרחלה גזוזה, אילו נשק גם אותה, לא רק את המזוזה. כל היום הוא מתפלל ולא יקרב אליה, זה שנה הם נשואים והיא עוד בבטוליה. שדי נכונים עזרית שמח בסבר כחרפה וכלימה ובושת, איך יהיה לבדי שמח ובלי פיסח ובושת. זה לי שנה אשר נסעתי בל והוא עודנו חי, מלאך המוות יום יום קראתי אחו לא שמע מלימה.
אותי שכנתי היקרה איתך שנתיים שלושה מילים קרה בחוץ רק בלי עוד חי בינתיים והוא כנשאל כנה רצון בוא ברוך אדוני, למה תעמוד בחוץ? אתה, דבר לי אליך נחוץ. גם אני מאוד תאהב לחבורתך, ופי פערתי לגשמי ידידותך. אך עודי באמת וביושר, אינני יודע אם זו שעת הכושר, כי אני מפחד מבעל הבית, אשר קנאתו כשמיר ושייט. אל תחשוש. כי הוא בתפילתו מאחר, ושעות רבות את פני אדוניו משחר, ועד אשר שוב בביתו יתייצב. שמח בחור בילדותך, ואל תתעצב. סורה אמי אל הדירה. בוא אדוני, אל נתירה. וחסדים גדולים לך העניק, כי יותר ממה שהעגל רוצה לנוק, פרה רוצה להיניק. לומר את כל תפילותיי בשמחה וגיל. כמה תשמח אשתי לראותני שב היום הביתה מוקדם מן הרגיל. ברוכה את אשתי מעל כל מליצה, אשת חיל מי ימצא? כולה צניעות וזוך ותום ותאורה כחוכבי מרום. אנא אל תשפחני מורי ורבי, כי רק מצוות האל בוערת בקרבי ועושה אני רק את מלאכת יומי, וכך תעשה כל אישה אחרת במקומי. נמהר לסיים את האכילה, כי עליי לשוב לבית התפילה. לך בעלי, ואל תשכח כי צריך כל אדם בתפילתו להאריך ולהאריך. אל תמהר לשוב לביתך ואמור תפילתך לאט לאט, והגבר את העצומות, ואת תפילתך אמור בעיניים עצומות. אישה צדיקה, אשתי הטובה לאדוני, הנה נעלה רעיון מלפני. בואי גם את איתי במסילה ונעלה יחד לבית התפילה. לא יצא אדוני מפתח ביתי ונשחית צדקתי ותומתי, כי אומרים שבנות העיר הזאת כולן פרוצות ועזות. אבל הן באות לבית התפילות לא כדי לשמוע תחנונים ותהילות, כי אם כדי לפני הגברים להתנאות ובסמלותיהן החדשות לראות ולהיראות ולהחליף דעות בענייני זימה, פריצות, פתיות ובל אדמה. ברוך האל אשר העיר את ליבך והביא רוח תואר וחסד בקרבך. את הישארי כאן בבית לבדך ואני אלך ואתפלל בעדך. Thank you.
חסיד שוטה. לא אוכל עוד לראות בחרפתו. הגש והגלה לו מעללי אשתו. שאליני מדוע ואיך? רק שאליני למי את אוהבת יותר? לי או לבעלך? מה אמרת? שאליני ובמהרה. מדוע יש עליך והתשובה ברורה? אנא שאליני בני, כי אם לא אויה לי. למי את אוהבת יותר, לבעלך או לי? דע לך, כי יש נשים עוגבות אשר אוכלות אחרי התאוות. לא יתאחר. אך אני ואל יחשוב זאת לחטא אדוני, אוהבת אך ורק את בעלי, כבבת עיני. הוא אישי, הוא דודי והוא אהובי, ורק בו אגיע על משכבי. אך צדיק בעלי ידוע לתהילה, וכל מחשבתו רק צום ותפילה. ואם ארצה חלילה לגזול מזמנו, לחבקני, לנשקני ולעשות עניינו, ונגרעו כוחותיו, ונגזלה שעתו, ואיך יוכל לעבוד לאל וכוחו אין איתו. על כן קראתיך אל ביתי, והעלתיך מארץ מצרים אל מיטתי, ואמרתי לך קום ברק ושווה שבייך, אחוזת קבר לי כבר במתך, ובעודך נושק בי את המשקות ואת המזוזות, דקי שלא, שלא יהיה הנשיקה הזאת. כי איך אגזול מזמנו לחבוק ולנשוק, אך מימיו השקטים הם החודרים בי עמוק. רק לך בא לי עליי להודות על הניסים ועל הנפלאות, על התשועות ועל הנחמות, על הגבורות ועל הפורקן אשר אתה בא לי עושה לי כאן בימים ההם ובזמן הזה. אשרי האיש שככה לו, שאישה כמותה נפלה בגורלו, והיא כשדה בטרם אסיף, וככל שירבו לענותה כן תרבה וכן תוסיף. נומי נומי כי עייפת ביתי מרוב אהבתך ותאהבתך אותי, ונום גם אתה מסכן פלוני המתיש את כוחו למעני. ומה תאמר לזה, החתן? צדקת כזו לא ברא השטן. אך אם בעלה חרש, שוטה וקטן, והוא את פתחה מעולם לא שחרר, מה פלא שהיא תחנה לאחר? לא כזה יהיה גורל קלתי, כי אני אוהב לך ראש בעגלתי. מדוע תזדקק לגבר אחר זולתי? כך שאל גם ג'וקונדו האביר, והוא יפה וחסון. וצעיר. ג'וקונדו? היו היה אביר צעיר, שמו ג'וקונדו הפרש, ביום בהיר על סוס מהיר, לבוא לרומא הוא נדרש. מדוע זה נקרא לעיר? סתם המלך לא פרש, סתם המלך אף פקד, לבוא לרומא הוא מיד. אישה צנועה וצעירה, יש לג'וקונדו הנעים, תעזבני כך אמרה, כי בלעדיך אין חיים. אם תעזבני במהרה, אמות מרוב געגועים. אם אשאר לבד השר, אלך בדרך כל בשר. נשבר לי שניים לבבי, אבל המלך זאת תופה. רק אל תפתי כי בשובי, תביא לך שי מלבוש יפה. אם תעזבני אהובי, שוב לא אוכל להירפא. עזק המוות אהבה, אבל המלך כך ציבה. שרת זו מרגליות, בירושה אליי עברה, על צווארך עוד טענות, כי היא מזכרת יקרה, וכך תזכור בארץ נות, את אשתך הצעירה, מזכרת היא מאשתך, אל תסירה מצווארך.
ליל הפרדה אהובו שוב התעלפה בין זרועותיו היא נלחצה אל לבבו כי איך תחיה יום בלעדיו עם שחר קם עם משכבו בחשיכה לבש מדיו אשתו המשיכה אז לשכב הוא על סוסו מהר לרכב דהר ג'וקונדו לבירה דהר לפתע הוא נזכר את השרשרת היקרה שכח עם בוקר על הקר היא לא תסלח לי מה נורא על כן הבית הכי שדהר ואת גנה וכחשי ושוב אדר לי בחשי סוס אביר לפני זריחה חזר ג'וקונדו לביתו יש שינה עוד הנסיכה הנה היא כאן במיטתו הסיר בלט את השמיכה ומרה בהפתעתו כי לצידה אירון שחר הנאמן בעבדה עמד ג'וקונדו משתאה שלף החרב מן דנה הביט בעבד הנאה ואשתו הישנה הביט בהם ליבו גואה אך בליבו אין כל סתנה כיסה השניים בידו ושב ודהר לגדודו וכך לרומו הוא דהר כמה נפלו פניו גופו כחש אורו חבר ובוערות כאש עיניו הוא לא גילה לאיש דבר אבל קודרים מעייניו ולחייו צלומות רזות שלמה התוגה הזאת סוף סוף הגיע לארמון ונח מדרך ארוכה משם בקצה המסדרון אין זה חדרה של המלכה ניגש ג'וקונדו לחלון הציץ בנפש שוקקה כי המלכה הצעירה יפת מראה ויפת צורה הציץ ג'וקונדו וראה כי המלכה במיטתה הקשיב מעט והשתאה כמה כבדה נשימתה הציץ שנית ננס קטן שוכב איתה ננס קטן במידותיו שוכב והמלכה תחתיו ג'וקונדו משתאה עמד כולו בוקה ומבולקה מכוער רוח עמד מקפץ על המלכה צעיר המלך ונחמד אחי ננס יש בחיקה הציץ ג'וקונדו וחזר עם הנשים הוא המוזר עמד ג'וקונדו בחלום בביתו פתאום נזכר נזכר בעבד החסון אשר נמנם שם על הקר גם אשתו בגדה נכון אבל עם אלם כתמר חסון גבוה ככלונס ולמלכה יש רק ננס הארמון המפואר חזר ג'וקונדו לביתו מלבוש יפה ומעודר ורומא הוא הביא איתו עצוב היה לי רב אמר אמרה בדלת יפתו אך הוא השיב לה בנשיקה כי היא טובה מן המלכה סיפורם של ג'וקונדו והמלכה הוא כמים צוננים לנפש עוקקה אז זו דרכם של ערלות וערלים כולם נואפים והוללים אך קלתי בת ישראל קשרה רחוקה מן המלוכה ומן הספרה היא לעולם לא תבגוד בי לעולם לעולם? לעולם כולן נשבעות כך לכולם מבטיחות לשמור אמונים לעד אך כל בעל סופו נבגד הקשב ידידי לעוד סיפור אחד ואם גם אחריו לא תשנה את דעתך, שמח חתן בחופתך. אך זכור, הסיפור פלצות וזוועה, כי הוא מימי רומי, הרשעה. מלכי רומי, כשהיו תולין אדם על העץ, לא היו מקברין אותו עד מלות 10 ימים לתלייתו. וכדי שלא יגנבו קרוביו ומיודעיו את גבייתו, היו מפקידים שר אחד, קצין מן הגדולים, לשבור על העמודים אשר עליהם הנתלים. ואם נעלמה מן העמוד איזו גבייה, היו תולין את השומר על עמוד התלייה. קולנות אני שומע. קול אישה. מבקע את אלוף נעוריה. מי את אישה? כך בלילה לבד לקונן? איך לא אבכה ולא אתלונן ובעלי הפרש גיבור מלחמה
היה תלוי 10 ימים בגובה 50 אבא ונקבר כאן הבוקר באדמה. ולעולם, לעולם תמונתו בלבי תזכר. ולעולם, לעולם לא התבונן עוד אל גבר אחר. לבין אני לליבך אישה, אך חייל אני, מצוות המלך עליי קשה. קומי, לכי לביתך לילדייך הקטנים. זה אתה ניסינו, הרמית אני, ללא בנים. ערירית וגם נאה היא, חמדת גפני. אך נשבעה כי לזכר בעלה לעולם תשמור אמונים. תשכח ימיני אם אשכח את בעלי הראשון. נאה הקצין, שוקה, עמודי 6 ומגדל הלבנון. אמנם חרב ביתי ועולי שודד, אך צעירה אני עדיין, איכה יישב בדד. אם אומר לה את אשר בלבבי, תחשבני לנבזה. אך אשרי הפרש אשר זכה ברכב סוסים שכזה. קומי, עזרי וזך, לבשי עוז, התנערי מעבר. אוי יא, כי אבד מסוס ושמחה מליבי תופר. חלף, הלך פרשי, ברוך דיין אמת. אך טוב הסייח החי מן הפרש המת. יש אלמנה ויש אלמנה. יש הלובשת שחורים עד מלות לשנה, מבכה על מתה להינחם מיינה, ויש המקדימה להוציא את ראשה מבעד לחלונה, ובעודה מייבבת כעגונה, היא כבר זוקפת ונוטה את גרונה, ובטרם שלמו ימי אבלה, כבר הייתה לה עדנה. להישתח על קברו לא אמנה בעדך. אך אני חיני, ושטח גם אני. לצידך. הכאחת הנבלות תחשביני? הכזונה אני? אם אבגוד בזכרו, תדבק לשוני. לעולם לא אוכל לשכוח. אך ברוך הנותן ליעף כוח. חושש אני לבגדיי מן הבוץ ומן האבק. מצא לו אישה, מצא גם מצא נקי וחלק. אויה, אויה, אויה. מה אירע? נגנבה הגביעה, ואם לא תימצא, סוף שומר לתליה. אל תראה יקירי, כי נוכל לעלות ולקחת את גביעת בעלי מבור שחת, ואתה תעלה במרומי הסולם ותתלה אותו תחת הגנב אשר נעלם. חלילה לי, אבחר מוות למצוא, אך לעולם לא הוציא מת ממקום רבצו. לעולם? לעולם. אם כך, אנוכי יוצאנו משם, ולא תהיה עליך חטאת ואשם. הגונב מגנב פטור, אמרו בעלי החוכמה, אך הגונב גבייה למען גנב אשר נגנב, על אחת כמה וכמה. הנה הוא, קח אחד מן הסולמים, הוטלהו על עמוד וישכון מרומים. הוא היה כי הוספנו חטא על חטא,
לא יצלח לנו הגבר אשר מקברו הוצאת, כי היינו דומה לגנב אשר נגנב בידי נבלים. התלוי היה קרח, וזה קבוצותיו טלטלים. קרח, הבי חרבך, ועד מהרה לא תישאר בראשו שערה. היה גבר נאה, וחסון ומזוקן. עכשיו הוא קרח מכאן ומכאן. לא! קום החתן, כי הגיע שעתך. לא! צעד חתן לקראת חופתך. לא! מה? שוכנעתי, לא אלך לחופה. אבל כל האורחים רעבים וצמאים. איך תלבין את פניה? ותרעיב את הקרועים. הם באו לסמוח ואת נפשותיהם תענה. מוצא שפתיי לא אשנה. הנה אמא של הקלה קרבה ובאה בבהלה. וחרון אפה החל לבעור. והיא קטנין הגדול אשר עלה מן היאור. איה, איה, הוא בן הבליעל אשר בחרה ביתי להיות לה לבעל. החופה ניצבת, הכוס מגולה, וכל הניצבים שואלים שאלה. הנה האש והעצים והיהסה לעולה. הוא מסרב לעלות למזבח. מיד אכין לראשו מטבח, להעמיד על ביתי ועליי כלימה, ולבשל גדיה בחלב אמה לחופה, כל האורחים ממתינים. לא אהיה כאחד המקרנים. כל הנשים חורשות מזימות, וקרניים על מצח בעליהן מקימות. ומי סיפר לך זאת מטומטם? הן? שלושתם. ולכל אחד מהם סיפור מרתק. החוט המשולש במהרה ינתק! הנשים הן הבוגדות בבעלים, ורק דרכיהן מרמה ונחלים. ואתם הגברים צנועים ואצילים. הקשב ותלמד! חדל אישים, למי זימה ומזימה? לגברים או לנשים? בקונסטנטינה המעתירה גרו סוחר וביתו הצעירה, והסוחר את כספו תרמת, מסר פיקדון לידידו השופט, באה הבת לשופט האדון. אי הממון בידך פיקדון? אה כן עצו הרימונים, אי מי יתנני לפני ולפנים, אי ששנה בו יהיה לך אוכים. ודרפדת ארסי בתפוחים. בוא שיקלם צבעוני ונחש! צר לי ביתי מלוקץ את בש. הו הקצין! ביתי! בוא יאח, קיוויתי למשפט והנה מספח. צדק השופט להכיש לא אוכל, כי טוב הפרי הוא למאכל. בואי ביתי ובכרם נלין, סמלה לך אני כבר אהיה לך קצין. אני גם נעול מעיין חתום. לארץ טיפלי לא תוסיפי קום. הוד מלכותו, כבוד הווזיר, נבל השופט הקצין הוא חזיר. שדייך ביתי כשני מגדלות, נחשפתי בהר לטפס לעלות. כל הגברים שטופים בזימה, מי זה ייתן לי את צום זימה? בוא אל חדרי ומהר נא לבנות ארון ולא שלוש דלתות. כן על מתי מהר לך לבנות ארון ולא שלוש דלתות, דלת ממין ודלת משמאל ודלת באמצע לסגור על הכל.